מוזר לך שאת ככה סוערת בגלל מטופל? לא! את פשוט פעם ראשונה פגשת אסיר שאת רוצה להציל. מישהו שאת באמת באמת רוצה לעזור לו. מישהו שבסיטואציה אחרת יכול היה להיות מה שהוא רוצה בעולם. זה מסרט של חיפות החי! מי ייקח אסיר בראשון לטורניר בחוץ לארץ? צריך להחליט אם אתה נשאר בעבר או שאתה מסוגל לחפש את עצמך חלומות חדשים. יש לך מושג איך הסתכנתי בשבילך? מהר יותר, ענת, מהר! רק להיום, סדרה חדשה, רק ב-YES.